צריכים להיות חזקים, להיות שכל זה רחמים של השם. לא ליפול מהאמונה שכל זה רחמים. לא ליפול. כל השם אנחנו נגיד בנם איך שהוא מאמין. מה שלא יעבור עליך בהיים תזכור, השם אוהב אותך. השם נמצא איתך. השם רחם עליך. הכל לטובה, אפילו שאתה לא מבין. מכל מה שעובר על המסעים, הכל לטובה. כל השנים, הכל מתהפך לטובה. כל התאוות שיש בעולם, זה בא מעצמות רוח. כמובן, הכל זה שורש, הכל זה אמונה. מה זה אדם שהוא שמח בהכל? שהוא מאמין. זה נקרא אמונה בהשגחה פרטית. כשאדם שמח בהלכו. כשאדם לא שמח בהלכו, זה קליפת המן. כשאדם אומר, כל זה לא שווה לי. כל אחד פה, כל אחד, ישוב. ישוב עד הרגע הזה, עד השנייה הזאת. כמה טוב יש לו בחיים. כמה טוב יש לו בחיים. אדם יגיד, כל זה לא שווה לי? עד הרגע הזה, רק עד השנייה הזאת. בלי לחשוב מה ששמוד איתי איתך עוד. עכשיו, בגלל שמשהו לא הולך לך כמו שאתה רוצה, אתה הולך עם ההרגשה, כל זה לא שווה לי? ואתה צריך לשמוח. כל זה שווה לי, השתבש בך. תודה לך, בורא עולם, מה שעשית איתי, עד הרגע הזה. ועד ישמח, וישמח, וישמח. טוב לי בהיים ושתבא שם חלט. מה כמו שעשיתי עד עכשיו, עד הרגע הזה? תבא שם חלט. תמיד תראה את הרחמים של השם. תמיד. ממש תחזק בשמחה. אם יהודי שמח ומרוצה בנהגת הבורא עמו, אז המידה כנגד מידה, גם הקדוש ברוך הוא מקבל אותו איכשהו, איכשהו מתנהג, אפילו שהוא מתנהג לא טוב. מוחה לו על כל עבודות. וכשאדם זוכה להגיע לדרגה של אמונה, לקבל את הכל לטובה, שאין רע בעולם כלל, הוא מקבל את הכל באהבה, זה מחפר לו את כל העבודות שלו. כשאדם יקבל את הנהגת הבורא בשמחה ורצון, אתה עושה את כאן בקדוש ברוך הוא, אתה בור, שער המלך שהוא מקום של עולם, ומושלך, למה מחיוכים. אפילו שלך לסיבה הכי מוצדקת. אדם צריך להיות את האמת, שבכל דבר, אפילו הקטן ביותר, היצא ההידה זה רק תפילה, רק השם יכול להושיע אותנו, זה צריכים ללמוד מזה. ברכים את החתם הקלה, שמח את שמח על האימא אהובים, שמח את ה... כמו ששמחת את אדם החבא. מה השמחה שהייתה שמה? שלא היה להם לא חמה ולא חמות. זאת השם ברך. תן היוך. אז ברוך השם שאנו זוכים השנה, להתחזק בעניין של פורים ברוך. עוד שיעור הפורים, עוד שיעור הפורים, תחזק. קבל את ימי הפורים, הבאים עלינו לטובה, קדושה וטהורה, ומה שנזכר, קבל את ימי הפורים, ממש, תוררות אמיתית, תחזקות אמיתית, נרצון, נרצון. זה קבל אותנו לעשות באמת התחלה חדשה, ולפעול ישועות. כן, יש שאלה. שאלה שכתוב, המלך, כן, אחשוורוש והמן ישבו לשתות, בעיר שושן נבוכה. בעיר שושן נבוכה. מה בעיר היו רק יהודים? היו גם רוב גויים. עיר גדולה הייתה. רוב גויים.
מה אליהם, מה היה להם DVD, שראו שהם שותים, מה, איך, איך, איך זה השפיע על בני העיר? מה היה כזה שחלול כמו שהיום, שיראו אותם בשידור חי, שהם שותים. איך באמת כשתלו את המן במרדכי, הוא נהיה המלך, אז כתוב שמה, ששושנת הייתה צהלה ושמחה, אז עוד פעם, איך, אלא פה רואים, יש פה מסר נפלא מאוד. כשיש השפעה, הידוע שכל שר יש לו מלאך למעלה. כל מלך יש לו מלאך למעלה. שהמן הרשע היה השולט, ישבו שני רשעים ולשתות, אז המלאך שלהם היה... המלאך שלהם למעלה היה בשיא ההשפעה, בשיא ההצלחה, שעכשיו כוחות התאומה היו שולטים בעולם. אז הייתה השפעה על כל העיר. הם לא ידעו שהם ישבו לשתות. זה השפיע כל העיר רע, והעיר שושן לבוכה. השפיע רע על כל העיר. ולמעט זאת, כשכבר הרשע הזה תלו אותו, ומרדכי הוא היה... עכשיו קיבל את הדבת, הוא היה מצליח, אז המלאך של מרדכי, המלאך של הקדושה, היה בחיוך גדול, והייתה השפעה על כל העיר. צהלה ושמחה, היה שמחה גדולה. מזה שמחנן אותי לחשוב, שאדם תמיד, לפי הרגשו שהוא ידע למי הוא מקושר. כי אם אדם צריך מקושר לצדיק האמיתי, אז תמיד יש לו עליו השפעות טובות. איך שאדם קושר למישהו קושר. קושר כי רואים שיש השפעות ממש כלליות שעוברים. אדם תמיד להיות קושר. אז כבר דיברתי אתכם שבוע שעבר, על ויבוא שמרדכי בא עד לפני שער המלך. כן לבוא אל שער המלך בלבוס שק, אתה עושה את קרב הקדוש ברוך הוא, אל תבוא שער המלך, שהוא מלכו של העולם, בלבוש שק, תבוא עם חיוכים. זה מרדכי ידע. אז מזה צריך כוח ללמוד לחיים שלו. שאדם יש לו איזה ניסיון בחיים, הוא נמשך על הניסיון, וממשיך עצמו את העצבות, ממשיך עצמו את החושך יותר ויותר. ממשיך עצמו. אז הוא לא יכול להתקרב למלך, הוא לא יכול לפעול ישועות, כי לא באים לפני המלך בלבוש שק, לא. לא. אפילו יש לך את הסיבה הכי מוצדקת. וכולם הסכימו איתי שמרדכי הייתה היום סיבה הכי מוצדקת שיכולה להיות בעולם. שיש גזרה להרוג ולאבד את כל שונאי ישראל. סיבה הכי הכי מוצדקת בעולם. אחי, יש סיבה יותר מוצדקת מזה? גזרה כזו נורא? כי למה? כי באמת הייתה הסתרה גדולה מאוד. הסתרה עצומה מאוד מאוד. היחידי שידע הכל זה מרדכי. מרדכי ידע את כל שנעשה. אסתר המלכה כשנכנסה לפני המלך, אז כתוב שנכנסה לחצר בית המלך, אז גמרא הקדושה אומרת, כן, תעמוד בחצר בית המלך הפנימית. אז גמרא אומרת, כיוון שהגיעה לבית הצלמים, היה שם, היה לו מקום שהיה מלא עבודה זרה, מלא צלמים של עבודה זרה. הסתלקה עם עין השכינה. הסתלקה מעשר מלכה השכינה הקדושה. אז אמרה, קלי, קלי, למה עזבתני? קלי, קלי, למה? למה עזבתני? קלי, קלי, למה? למה עזבתני? תוסף אסתר ותדבר בפני המלך.
ותיפול לרגליו, ותבק ותתחנן אלו. אז מה קרה פה? הסתכלה מעיני שכינה, אז התחילה לצעוק, קלי קלי למה עזבת אני? התחילה להגיד, שמה אתה דן אותי, אתה דן שוגג כמזיד, על אונס כרצון. אמרה, אולי בגלל שאני נמצאת עם הגוי הזה, ואני נמצאת באונס. נמצאת באונס, מה אני רוצה להיות עם הגוי הזה? אני רוצה להיות עם השבוש הזה? אולי אתה דן את האונס כרצון, כאילו שאני רוצה, אני לא רוצה. למה אתה עוזב אותי? חיפשה. למה לא תלתה? למה לא תלתה שתגיד, יש פה צלמים? בגלל זה צלקה השכינה. אסתר, היא לא הייתה, הייתה חיה באמונה. היא לא משנה, יש פה צלמים, אם היא הייתה דבוקה בשם. אז גם בתוך הצלמים, גם השכינה תשרייתה. כי כמו שהגמרא הקדושה אומרת, אם שאל אותך אדם, איכן אלוקיך? כאילו רוצה להגיד לך, יש מקום ששם, תגיד לו בכרך הגדול שברומי, ששם עשייה עבוד לזרה, גם שם זה אלוקים שלי. כי יש מקום שאין שם אלוקים שלי. ולכן אסתר לא תלתה את זה, כי ידע, היא אף פעם לא רימתה את עצמה. נתתה את זה, טוב, אני לא אשמה, כי יש פה צלמים, לא, לא. ישר, אין, הסתרקה מן השחילה, ישר הגישה שהשחילה הסתרקה מנה, פסה, מה היא לא בסדר? מה היא לא בסדר? אז אמרה, כשברו, אולי אתה דן אותי את האונס כרצון, אני אנוסה להיות פה עם הגוי הזה. מה, אני רוצה להיות עם הגוי הזה? אני אנוסה. אז אולי אתה דן אותי כרצון? ככה היא אמרה, אולי, אחר כך היא חיפשה, או שמה, השקרטיב, היא קראה לאשוורוש כלב, נאמר, הצילני מחרב נפשי, מיד כלב יחידתי, אולי בגלל זה אתה נסתכל מן השכינה, אז חזרה וקראה הוא אריה, שנאמר, או שאין לי פי אריה, ככה הגמרא מספרת. אז פה בספר מתוק האור, מביא פירוש נפלא, מרב ראובן קרינשטיין. הוא מביא, ממש, אומר, מה הכוונה שקראה אותו כלב, שהחזר קראה אותו אריה. הוא אומר, אולי אני הלכתי עם כוחי בוץ מידי, עם גאווה, שאני יכול לנצח את החשבורש הזה. אני אבוא אליו, אני אצליח, כמו שכלב, כלב כשבא אדם כלב, הוא עושה איזה תנועה, הוא בורח הכלב. אבל כשבא אריה, איזה תנועה? רק תפילה. רק תפילה. שמעתם על שני החברים, שהוא ביער, אתם לא שומעים חדשות כנראה. אתה לא שמעת? שני החברים, אחד מטומטם, אחד קצת נורמלי, היו ביער. קיצור, הוא הנורמלי, אריה לקח אבן זרק עליו, ותגרו לרוץ. הוא הנורמלי עלה על העץ, אומר לה, למטומטם, תעלה, אומר לו, מה, אני זרקתי עליו את האבן? זרקתי עליו את האבן. אני לא זרקתי עליו את האבן, מה אמרתי? אז זאת אומרת שאדם עומד מול אריה אין לו שום, מה יכול לעשות? הוא זה מתפיל לאחוז משהו, לא יכול לעשות כלום. אז אמרה, אולי התייעסתי לחשבורש כמו כלב, כאילו ניסיון קטן, אני אבוא, אני אעשה השתדלות, בטח אני מצחן בעינה, בקיצור וזהו, והוא יבטא את הגזרה. אולי בגלל זה השתרקה מן השכינה, שהלכתי קצת עם גאווה, אז הבינה לו, אני צריכה להבין פה שיש לי רק עצה אחת, שום השתדלות אין לי, רק תפילה, ואז חזרה לי השכינה, ולכן קרא אותו אריה, שהבינה, אין שום עצה,
רק יצעוק לשם. שום עצה. כמובן, מזה גם צריכים כולנו מאיתנו ללמוד, גם הדבר הכי קטן שנראה לך, תסמוך רק התפילה, תסמוך רק השם. גם דבר שנראה לך שאתה יכול, נראה לך כאילו אתה יכול לסדר בלי השם, חס ושלום, כי אדם לא יכול לסדר בלי השם בלי שום דבר, רק באדם נדמה לו, שפה הוא לא צריך את השם, חס ושלום, חס ושלום. פה הוא מסתדר, הוא גיבור. אז בגלל זה מסתלק את מלוא השכינה. אדם צריך לחיות את האמת, שבכל דבר, אפילו הקטן ביותר, היצא ההידה זה רק תפילה, רק השם יכול להושיע אותנו, זה צריכים ללמוד מזה. אבל מה כל מה שהבאתי את כל זה, שאמרנו, כן, כשאדם הוא נמצא, אפילו יש לו צרה, הכי גדולה, כמו שמרדכי היה לו, כמו שעם ישראל הם, אבל צריך לדעת, באמת, תחזק באמונה, כי באמת הייתה הסתרה גדולה, אפילו אסתר הרגישה הסתרה. היחידי שראה את הכל ביד הכל זה מודכה. מה פושו הסתרה? מה הסתרה? הסתרה שלא רואים את הרחמים של השם. זה נקרא שהשם נסתר ממה בן אדם. כשאדם לא רואה את הרחמים של השם, הוא חושב שזה לא... הדעת הרע של זוות, אין דבר רע. הדר בית, אין דבר רע בכלל. אדם, הוא פתאום עובר עליו איזה ניסיון, הוא חושב, לא, זה לא רחמים של השם. הוא נופל מהאמונה שהכל זה רחמים, שהכל זה טוב. אז זה נקרא שהשם נסתר ממנו. ואין אדם נופל מהאמונה שהכל הכל זה טוב, שהכל זה רחמים של השם. אז פירושו שהשם נסתר ממנו. וזה נקרא, ואנוכי אסתר אסתר פניי, שבאמת הייתה כבוזה הסתרה, למה? כי ראו שהאמן הרשע הזה, והחשבון של הרשע הזה, הם שולטים בעולם. עושים מה שהם רוצים. אז רואים, לא רואים את הרחמים של השם, אבל הכל זה רחמים של השם. הכל. גם זה רחמים של השם. שהשם בך, העמיד להם את האמן הזה, בשביל לעורר אותם בתשובה. זה גם רחמים של השם בך. אין רב העולם. לכן מרדכי שהוא היחידי שהוא ידע שהכל זה רחמים. הוא היחידי. אז למה הוא לבש שק? בשביל לעורר את עם ישראל. הוא עצמו ידע שהכל לטובה. אבל מה, הוא היה לעורר את עם ישראל שיבינו שתעוררו לעשות תשובה. שיש פה באמת צרה שהם צריכים לעשות תשובה. אבל כשבא לפני המלך, הוא בא בלי שום שק, הוא בא עם חיוכים. הוא בא בשמחה. כי הוד והדר והלבנה, עוד מחד במקומו. זה לימוד לכולנו. זה לימוד עצום מאוד לכולנו. שאדם, יש לו בחיים, כל מיני ניסיונות בחיים, כל מיני דברים בחיים, צריכים להיות חזקים, שלא, ממש לא, לראות את פני השם, לראות שכל זה רחמים של השם. לא ליפול מהאמונה שהכל זה רחמים. לא ליפול. הכל השם דבר מתנהג עם בן אדם, איך שהוא מתנהג עם הקדוש ברוך הוא. כשאדם מוחז באמונה שהכל רחמים, הוא יראה שהכל זה רחמים. אבל אם הוא יתהיל לחשוב שהכל, שהשם זה, שזה, שיש רע בעולם, ושיש דינים, שהשם מסתיר פנים, אז, כי פנים זה רחמים. עורף זה דין. כן. אז לכן, שדם, אז השם מתנהג איתו ככה. כל השם מתנהג עם אדם, איך שהוא מאמין. כזו, ממש, מה שלא יעבור עליך בחיים, תזכור, השם אוהב אותך. השם נמצא איתך. השם רחם עליך. הכל לטוב, אפילו שאתה לא מבין. אפילו שאתה לא מבין. כמו שכתבתי בסייעת השמיה, בספר בגן האמונה, א', ככה השם רוצה. אל תבין. דבר שון, כל דבר שאתה רואה, שומע, כל דבר, ככה השם רוצה. ב', הכל לטובה. בלי שאתה מבין כלום, הכל לטובה. ג', אז השם מזיגה אותי לשפר את זה בצורה שאנשים יקלטו את זה. ג', השם רוצה לקרב אותי. השם רוצה לקרב אותי. זה הג'. השם רוצה לקרב את הבן אדם.
אז הוא צריך לחפש להבין איך השם רוצה לקרב אותו מכל מה שעובר עליו. זה הגימל. ככה שיניתי עכשיו את ה... כי זה אותו דבר. מה שהם רוצים ממני זה אותו דבר, אבל אדם שומע, מה שהם רוצים ממני יקבל דיכאון. חושב שאתם עוטפים אותו, חושב שהשם עודף אותו. עכשיו, מה השם רוצה ממני, חושב שהשם עודף אותו, מה השם? מה השם, לכן שיניתי רק את הפתיה, כי כל מה שכתבתי זה אותו דבר נשאר. השם רוצה לקרב אותי, ישר, ג' השם רוצה לקרב אותי. צריך להבין, אני צריך להבין איך השם רוצה לקרב אותי מכל מה שעובר עליי. צריך להבין. עלי לעשות תשובה לדבר הזה, עלי לקבל עצמי את הדבר הזה, עלי לעשות את התפילה הזאת, עלי לעשות את המצווה הזאת, בקיצור, עלי להתרחק מהדבר הזה. אז כשאדם רק שומע, השם רוצה לקרב אותי, זה כבר, הוא לא נבהל. לא נבהל. פשוט לא נבהל. לכן ממש העניין הזה, ממש, אין, ממש, הדבר הזה מאוד חשוב. לזכור, הכל זה רחמים. אין, ראינו, ממש רואים את זה עין בעין. וכל מה שעובר על המסעיל, הכל לטובה. כל השנים, הכל מתהפך לטובה. אין. אז לכן ממש להיות חזקים, כל הזמן באמונה, להיות חזקים באמונה. אבל אסתר מלכה, מה רואים? שאלתה, היא לא תלתה את זה, היא תלתה בעצמה. מה עליי לתקן? וגם לכן כששמעה שנהיה גזרה, ותקרא אסתר להתך מסתר עשי המלך, שמיד בניה אבא תצבא על מורדכי לדעת מה זה ועל מה זה. ואמרתי לכם את זה קצת, שבוע שבוע לחזק את הנקודה הזאת, אומרת הגמרא הקדושה, לדעת מה זה ועל מה זה, אמר אבי יצחק שלחה לו, שמה עברו ישראל על חמישה חומשי תורה. אסתר לא נכנסה לפוליטיקה, לא הלכה לשמוע פוליטיקה. שמע, אתה שמעת? נהיה גזרה, למה? כי אמן נתן כסף לאחשוורוש והפרשנים. כן, אז באמת, פרשנים, מפרשים. זהו, אמן הרשע הזה הלך נתן כסף לאחשוורוש, והאחשוורוש והשני פרש, לא, זה אחשוורוש השם, פרשנים, לא, היא לא שמעה. לא, לא התעסקה בפוליטיקה. חיפשה מה עם ישראל חטאו. מה, על מה זה בא? אין דבר כזה, זה בא לעורר אותנו. השם רוצה לקרב אותי, כמו שאמרתי, הגימל, השם רוצה לקרב אותנו. אז צריכים להבין, מה צריכים לתקן בשביל שנתקרב לקדוש ברוך הוא? אז באותו הסתכלות, כי רציתי, פשוט עכשיו הדגשתי את זה, להבין איך הסתכלה על הכל באמונה. על הכל הסתכלה באמונה. היא לא הסתכלה, היא לא, אין, היא לא ישימת אף אחד. כל דבר הסתכלה באמונה. שתבש מולד, כל דבר. כן, באמת, הנקודה הזאת שצריכים כל אחד מאיתנו לדעת, יש קליפה נוראה. קוראים לה קליפת המן. שכל אחד צריך להילחם בקליפה הזאת עד שימחה אותה. באמת נזכה שבפורים הזה נמחה את הקליפה הזאת לגמרי. מה זה הקליפה של המן? הקליפה של המן, אז השם הידש לי, השבוע למדתי כותב מהר"ן, אז התחדש לי דבר שלא שמתי לב אליו, עד שלמדתי על כותב מהר"ן. רבנו כותב תורה נ"ו, בתורה הזאת היא מדבר על פורים, ופה רבנו מביא, כן, ובכל יום ויום, מודחה מתהלך בני חצרות בית אנשים, מודחה זה בחינת המלכות, כן, רבנו מביא פה את כל מה שעניין של פורים. אבל פה התחדש לי דבר, שרבנו מביא, שאם רוצים לזכות להגיע למחלוקת לשם שמיים, המשנה אומר, מחלוקת של שמי והילל, מחלוקת לשם שמיים. שהם אהבו אחד את השני. רק מה? זה דעתי, זה דעתך, אבל אוהבים אחד את השני. אז מה צריך לעשות? צריך לזכך ולטהר את השמיים. כי לפני שמתארים אותם, כתוב בישעיה, אלביש שמיים כדרות, ושהשמיים הם כמו בחושך. חושך. אז איך מזכחים, מתארים את השמיים?
ותכף אבנו יסביר לנו שהשמיים זה הידיים של הבן אדם. תכף תראו. על די הנחה באמת, שאדם, הוא רואה שהוא רחוק מאיזה נקודה של עבודת השם, שהוא רחוק מהשם, אז הוא נהנה. הנחה הזאת שנהנה, אז מסור לוקח הרבה אוויר. בשביל להנח, ככה אדם שנהנה, קודם כל לוקח הרבה אוויר, ואז מוציא את זה בכזה כאב. אז הוא כואב לו שהוא רחוק מהשם. נחה באמת. תכף נביא למה. כי יש בלב רוח הדופק. הבן מלמד אותנו שהדופק של הבן אדם זה בא על די רוח. ככה נולד הבן אדם. ועכשיו הרוח הדופק, כל החיים של הבן אדם תלויים רק בדופק של הבן אדם. למה? כי כל דבר שלא זז בכלל הוא מתעפש. כל דבר תשים אותו, מה שתשים בלי שיזוז, שים את הקוסטר תקופה, יתעפש. מה שתשים? מה שתשים תעפש? אפילו שלולית עצומה ענקית, ענקית. לא תזוז, תעפש. כל דבר בדבר. אז גם הגוף הזה, אם לא שהלב, שמזרים את הדם, ומוציא את הלחות, אז הגוף הזה מתעפש. היה מתעפש. שהוא ממש, על ידי הליכתו של השם. ונשיבו בהם, ומנענה ומנשה ומנפס אותם, מן היפוש. כן? אבל העיקר, איפה מרגישים הכי הרבה את הדופק? בידיים. בידיים. על כן הדוקטור שהוא הרופא, כשמניע ידוע לדופק, יודע כל עניין החולה. עם הדופק מהיר, עם הדופק איתי, את הקצב של הדופק, הוא יודע את כל עניין של החולה. למה? כי אם הדופק לא הולך טוב, אז יוצא שבאיזה מקום בגוף, אז אין שם זרימה טובה של הדם שמנקה את העבר הזה. אז המקום הזה מתעפש. מה זה מתעפש? נכנס בו חיידקים, וירוסים, המן צלל, מחלות, כל מיני סוגים של המחלות. כל זה מחלות. זה פושו שכל מחלה זה נקרא יתעפש. שהגוף הזה יתעפש. עכשיו אומר אבנו, לכן כשהדופק הולך כסדר, זה המצב בבריא. ויש נחש, שעל ידה באה עצבות, או עצבות רוח, יש נחש. באמת אם מסתכל על הנחש הראשון, נחש הקדמוני, שהוא החטיא את אדם והחווה, אז מה הוא הכניס בהם? הכניס בהם עצבות. הכניס בהם עצבות, אז הם חטאו. איך, מה ההסבר? הסבר פשוט. אדם ששמח בחלקו, מה זה כאדם שמח? שמח בחלקו. שמח בחלקו. אם הוא לא שמח בחלקו, הוא לא נוכל שמח. אז אדם, השם ברוך נתן לו, מבטיח לכם. ממש. את כל העולם חוץ מעץ אחד. תשמח בחלקך, יש לך עולם שלם, יש עץ החיים, יש עולם, יש גן עדן, תלך, תהנה. לא, עץ אחד, רק זה לא היה חלקו. בא נחש, ואמר לאדם הראשון, חווה עמנו באדם, הכניס בהם עצמות. מה אתם מסמחים בחלקכם? השם, הבורא לא רצה לתת לכם לאכול מעץ הדעת, כי הוא בעצמו אכל מעץ הדעת, והוא ידע שאתם תאכלו, גם אתם תהייתם כאלוהים. בקיצור, אמר להם, אל תשמחו בחלקכם. אין, אתם צריכים גם את העץ הזה. אין למה כזה, לשמוח בחלקכם בלי העץ הזה. אין. אז נכנס בהם עצבות. אז נכנס בהם עצבות. עצבות רואה. כל התאוות שיש בעולם, זה בא מעצבות רואה. כמובן, הכל זה שורש של הכל, זה אמונה. מה זה אדם שהוא שמח בחלקו? שהוא מאמין בשם, שאם השם אומר לך, זה לא, אז לא, לא. שמח, הוא יודע שזה הכי טוב בשבילי. השם ברוך נתן לי את כל זה בלי זה, אז השם יודע שזה הכי טוב בשבילי. זה נקרא אמונה בהשגחה פרטית. שאדם שמח בחלקו. אדם בשביל שמח בחלקו צריך להיות אמונה שלמה בהשגחה פרטית. אז כל התאוות, כשאדם רוצה להסתכל על אישה שלא שייכת לו, מה? תשמח בחלקך, יש לך אישה, תשמח בחלקך. אתה מסתכל במחוית שלא שייכת לך. אתה רוצה גם אוכל. כל דבר זה, תשמח בחלקך.
לא, זה מכניס בו עצמות רוע. לא אשמה. לא, הוא רוצה גם עוד דברים, הוא רוצה עוד חלקים שלא שייכים לו. הוא רוצה גם את זה, וגם מה שעשו לו. גם, זה אמור לך, כשמוכל אמור לך, זה עשו לו. הוא רוצה גם מה שעשו לו. זה כאן עצמות רוע. זה כאן עצמות רוע. זה הנחש. זה הנחש. אז תכף תראו מה שהבנו יסביר את זה. אז יש נחש. שידה באה עצמות רוח. מה זה עצמות רוח? אומר בנו, היינו בחינת למתת מלאכות. שהוא זוהמת הנחש. מה זה למתת מלאכות? שבגלל מה אנשים עובדים אצל התחמת את הנשמה? למה? אם היו מסתפקים בחלקם, מה צריכים לעבוד? עוד ועוד ועוד. הם שמחים בחלקם. מה ששם רוצה לתת להם, היום... יכולים לתת חיוך, וזהו, זה מה שאני נותן להם, מה שאני רוצה לתת להם. לא רוצים עוד, ועובדים בצד העמה, ועובדים עוד, נופלים לעבדות. כל הלטת הזאת מתת מלאכות, זה בא ממה? מהנחש, זוהמת הנחש. לכן כל מי שמסכן עדיין, יש לו זוהמת הנחש, הוא לא עשה תשובה, אז הוא באמת, הוא חי ב... ישאל עליו את הכללה, בזה התרפך התוכל להם, ששאליו את הכללה שהוא יעבוד ויעבוד וירוס, ואף פעם לא מסתפק, ותמיד חסר לו, אף פעם אין לו את השמח, אין לו, נכנס בו עצבות רוח, אין פה אף פעם את השמח בהלכו, אף פעם לא שמח בהלכו. אבל כשאדם זוכה לעשות תשובה, לומד את הספר בריתי שלום, ואז הוא לומד את הספר בריתי שלום, ועושה תשובה, ויוצא מזה עמת הנהש, ואז הוא מתחיל את שמח בהלכו. פשוט מחייך וזהו זה. שמח בהלכו. שמח, עושה השתדלות, אבל לא. לא, הוא לא בא לעולם הזה, איך הייתי אומר כשהייתי סטודנט. אני לא חיים של לעבוד, אני עובד של להיות. אתה לא בא לעבוד. של חיים של לעבוד. כן? שמח בהלכו, נעשה את שמח בהלכו. ועל די זה בעצבות רוח. ועל די עצבות רוח. אין הרוח הדופק כסידורו, בזיינה, אז זהו. כי רבנו כותב שכל המחלות באים מקלקול השמחה. כל המחלות. באים מקלקול השמחה. גם העייפות, שאדם מגיש עייפות, וכמה שינה עייף, איך זה? יש לו את השמונה שעות. אז מתי אתה רוצה להיות ערני? מתי אתה רוצה להתעורר? מתי? איך עוברים העצלנים? נולדנו עייפים של הנוע. שם שמור. העצל, הדלת סיסה בצירה, והעצל על מיטתו. עושה עוד סיבוב, עוד סיבוב. תעייף על הצד ימין, עכשיו עושה צד שמאל. שם שמור. אז, טוב, הוא נע, ואחר כך הוא מתעייף מלנוע, אז הוא יושן. כמו שסיפרתי לכם על ההוא, שהלך, הלך, הלך, התעייף, תחיל לרוס. אז הוא אומר, אז רבנו מביא, מלמד אותנו, שהכל זה לפי עד, אישהו שמח, הדופק שלו עובד כרגיל, וזה הכל בסדר, כל הגוף שלו בריא, וכולו ערני. למה? כי הוא שמח. אז הדופק עושה את כל המהלך של ה... מנקה את כל הגוף, מכל הלחות הלא טובות, עושה חילוף חרמרים, כל מה שאדם עושה, הכל עושה מכניס, מביא חמצן, מביא התחדשות, כל. אבל כשאבשלום הדופק לא עובד טוב, אז מתחיל להיות מחלות, המנצלן. אז הרבה מסביר לנו, למה הדופק יש לו עצבות, עצבות רוח. כי הרבה קורא לזה רוח הדופק. השיש שמחה, אז רוח הדופק הולך כסדר. אבל שיש עצבות רוח, אז לכן אומר רבנו, כותב פה, בזי נעשים דברים כבדים, חמד שאין רוח הדופק בנשב בהם כסדר, בזי הידיים בבחינת, וידי משה כבדים. כשקראתי את המילים האלה וידי משה כבדים, אז הבנתי מחדש, דבר נפלא שלא לא הבנתי אותו קודם. רבנו מביא פה, את משה רבנו, ידי משה כבדים, כראיה, מי שיש לו עצבות, ואז נופל עליו כבדות, ואז הוא מביא ראיה, כמו שכתוב, וידי משה כבדים. מתי כתוב על ידי משה כבדים?
במלחמת עמלק. ואז השכונה אדם דעת חנן אותי עוד פעם מסתכל על זה. כשעם ישראל יצאו ממצרים, פתח לקריאת ים סוף, מה זה היה כזה אמונה? כזה אמונה הייתה. כזה גילוי אלוקות. עם ישראל הגיעו לשיא האמונה. באמון בשם, משה עבדו, זה שיא האמונה. אמינו גם בשם וגם משה. והיה כתוב שבקריאת ים סוף, ראתה שפחה, נפתחו השמיים. אמונה זה שתבות, נפתחו השמיים ואין מראות אלוקים. נפתחו השמיים, הייתה להם אמונה מוחשית שראו את השם. נפתחו השמיים. אמונה עוד פעם, ראשי תיבות, נפתחו השמיים וראה מראות אלוקים, זה ראשי תיבות אמונה. זו השמיים, ראו את השם עין בעין. ראתה שפחה על הים, מה שיחזקה להנביא לא ראה. שהוא היה גדול הנביאים. שהוא ראה מעשה מרכבה. הוא ראה מעשה מרכבה, ראתה שפחה, לא מי שתלמידי החכמים. שפחה ראתה, מה שיחזקה להנביא לא ראה. כזה ראו את השם עין בעין, ראו את השם עין בעין. וגם כל הגויים, שמו אמורים גזון, הילה אז יושבי פלשת, הילה, ממש, אז נבהלו אלופי אדום, אלופי אדום נבהלו. אלה מואב, יוחז המורד, אלה מואב, לא הפשוטים, האלה. יוחז המורד, נמוגו כל כושבי כנען, נמוגו כולם, פחד כולם, ירד, כזו אמונה, כזו יראת השם, כל העולם. בא המלאק והחליש את כולם מהאמונה. אפילו הייתה השפעה על משה רבנו. שכתוב פה בידי משה כבדים, התקשיתי מאוד כשלמדתי השבת, כותב מרן, מאוד התקשיתי. וידי משה כבדים. זאת אומרת שידי משה כבדים פורשו, שאיזה בחינה של עצבות נפלה על משה רבנו. איזה בחינה של עצבות. איזה בחינה של... הלישות קצת באמונה, טיפ טיפה. טוב, אפשר להסביר את זה, שזה השפעה של משה, של עם ישראל. זה לא משנה, אבל המציאות, מה עשה המלאק? לכן, מלחמה לשם המלאק מדון הדון. כי השם בך בא בגילת עצמו בעולם, ביציאת מצרים, בא בגילה, בקריאת ים סוף, בא בגילת עצמו. תקלו אותי, ממש. לכן אנוכי השם לוקחה, השם הוצאת לך מאז מצרים. כי זה, ראיתם בעיניים שלכם את הגילוי אלוקות. לא שבראתי את העולם. ופתאום המלאק בא בהליש את כולם מהאמונה. לכם מלחם על השם המלאק מדור דור. שבא הליש את כולם מהאמונה. שהייתה השפעה, גם עם ישראל נפלו מהאמונה, ואפילו היה איזו השפעה על משה רבנו גם כן. כמו שקראנו עכשיו. אז זה קליפת המלאק. קליפה של הכפירה. אבל קליפת המן, קליפה קשה מאוד, שצריכים להילחם בה עד הרמה. שאדם לא שמח בהלכו. זה קליפת המן. שאדם אומר, כל זה לא שווה לי. כל אחד פה, וכל אחד פה, ישוב. ישוב עד הרגע הזה, עד השנייה הזאת. רק עד הרגע הזה, עד השנייה הזאת, הרגע הזה, כן? כל אחד פה ישוב. כמה טוב יש לו בחיים. כמה טוב יש לו בחיים. כמה מצוות הוא עשה, כמה לימוד תורה, כמה שיעורים, כמה תפילין, כמה נסיעות לאומן, כל אחד פה, כמה טוב עשה, אפילו הכי קטן. שרק נהיה תפילין פעם אחת, איזה 100 פעמים, איזה משהו, כל אחד פה. כמה שמטיב איתו, וכל שכן מי שכבר נשוי, שכל הרווקים התחתנו השנה בקרוב אמן, וכל מי שכן מי שיש לו כבר ילדים, אז כשכולם יפקדו בזה שכמה בנים זכרים, אז אדם יגיד, כל זה לא שווה לי? עד הרגע הזה, רק עד השנייה הזאת, רק, בלי לחשוב מה שהשם עוד יטיב איתך עוד, עד 120 שנה. בלי לסוף, רק מה שעשה איתך עד עכשיו הרגע הזה, אז עכשיו, בגלל שמשהו לא הולך לך כמו שאתה רוצה, אתה הולך עם ההרגשה, כל זה לא שווה לי? זה קליפת אמן? כל זה לא שווה לי? רק על מה שעשה איתך עד עכשיו. אלא אתה צריך לשמוע. כל זה שווה לי, שאתה בא שמך. את
תודה לך בו לעולם מה שעשת איתי עד הרגע הזה. רק עד הרגע הזה. וכל הזמן לזכור עד אותו יום שדיברנו היום כהה באדר השני, עד היום, עד היום, כבר יש לנו לשמח עד 120 שנה בעד נצח נצחים. כל זה לא שווה לי, כל זה שווה לי. אז זה הקליפה שצריכים להם בעל מאוד מאוד. לא לתת לה להשתלט על הבן אדם. הקליפה הזאת של אמן, שאדם הולך עם, כשלא הולך לו, מה, הוא הולך עם הרגשה, לא טוב לו בחיים. ככה הוא החליט, שלא טוב לו בחיים. וזהו, זה הרגשה של הקליפה. זה הקליפה הזאת. אני אומר, הרגשה לא טוב לו בחיים. לבד ישמח, וישמח, וישמח. טוב לי בחיים, השתבש שמך לעד. מה כמו שעשיתי עד עכשיו, עד הרגע הזה? השתבש שמך לעד. זה מה, מה שאמרתי לכם כבר. שאפילו זרש, אתה אומר לו זרש, אשתו אפילו זרש. בכל אהבה, ויעשו עץ גבוה 50 שנה. מה? בוקר אמור למלך ויתלו את מרדכי. והוא בוא עם המלך אל המשתה שמח. אפילו זה שידע, צריכים לבוא למלך שמח. גם ידע. מה התורה, מה המגילה מספרת לנו? התורה מספרת לנו? בלילה הוא נדדה שנת המלך. גמרא אומרת, אמר רבי תנחום, נדדה שנת מלכו של העולם. כשיהודי סובל, שיבדיש לו איזה צער, המלך נדדה שנתו של מלכו של העולם. בכל צער, לא היה נובלה שם שום ישראל פשיטה, הוא לא ישן, אבל הכוונה שיש לו, הוא חי את הצער שלך, זה הכוונה. שהמלך חי את הצער שלך. המלך חי את הצער שלך. יש לך איזה צער, עם ישראל היו בצער? המלך חי את הצער הזה. עם ישראל, הלילה הוא נדדה שנת המלך. אתה צריך לזכור את זה. בכל המצבים שעוברים עליו חיים. זכור השם בך, הוא חי את הצער שלי. הוא רוצה לעזור לי. הוא רוצה להיטיב איתי. כל הזמן להזכיר לעצמו את הנקודה הזאת. נדדה שנת המלך. מה אתה חושב שהמלך, כשאתה בצהל, אז המלך, מאוד חשוב בנקודה הזאת. מאוד. שכל אחד ממש יתחזק. לדעת שבורא העולם אוהב אותו, שמח בו, מצטער איתו, רוצה את הטובה שלו. שלא יהיה לך אף פעם הסתר פנים. אתה תהיה חזק באמונה, אז אף פעם לא השם לא הסתר פנים ממך. אף פעם. תמיד תראה את הרחמים של השם. תמיד. תראה, השתבח שמו, תראה, תמיד. אפילו כמו שאמרנו אומר, בצער רחבת לי, אפילו בצער אתה יכול לראות את הרחבות שהשם מרחב לך, אפילו בצער. כל שכן, אדם צריך לראות, השתבח שמו, איזה רחמים. אדם בא לשמוע שיעור, זה רחמים גדולים מאוד. אדם שומע שיעור. השם בך מראה לך פנים, שהוא אוהב אותך. אז כל ממש דיסק, כל ספר שאדם לומד, זה אדם עוד כל הזמן, הכל זה רחמים. תחזק באמונה, תחזק באמונה. תחזק באמונה. פה הרבי מסלונים, אדמו מסלונים, אז כמה נקודות עוד על העניין של על השמחה. ממש תחזק בשמחה. כבר אמרתי לכם שהאור של פורים הוא אור עצום מאוד. אור גדול ביותר. שרבי יצחק ברדיצ'וב אומר, לפעמים מניחים את הגזר הדין של הימים הנוראים, של ראש שנה ביום כיפורים, ולא נגמר עד פורים. והאם שבוכו נתן לישראל את יום הפורים, הוא ניתן לשנות את כל ענייני הדין, של הימים הנוראים. ואפילו מה שכבר בבחינת נחתם בטבעת המלך, עדיין יש לו דרך לשנותם בפורים. ובסך ברדיצ'וב, סגור נשים ישראל, אומר,
שפורים זה יום של לפעול ישועות עצומות גדולות מאוד. שאין, אפשר לסלות את כל, אין, אפילו מה שנכתב בתוות המלך, כמו שכתוב במגילה, כי נכתב שנכתב, נכתב בתוות המלך, אין להשיב, כאילו אין מה לעשות, לא. אומר המסך בידי שוב, בפורים אפשר להשיב את הכל. יש מה להשיב, פורים אפשר לבטל כל הגזרות. אחרי כועד יכין את עצמו בתפילות, שיפעל ישועות בפורים. כועד יכין את עצמו. כי אין, אין, אתם שומעים, קוראים מה שאני קורא. ממש אני רק אמרתי כמה נקודות שכבר דיברתי, ואני צריך להזק אותם, ממש להזכיר אותם. אין, אומר, אומר, אין, אפילו אין. אין, כל דבר אפשר, אין, אפילו מה שגזרו בראש השנה, מה שגזרו ביום כיפורים, אפילו מה שנכתב בהתאמת המלך, אפילו מה, הכל אפשר בפורים לפעול ישועות. הכל. אז מישהו יש לו איש... משהו שכולם מבורים הולה, אז הוא יכול לפעול ישועות, ותת את הגזר דין הזה, ולא לפועה שלמה, מישהו ש... שהוא עוד לא מצא את הזיווג שלו, יכול לפעול את הישועות, וימצא מיד את הזיווג שלו, ומישהו שיש לו כזה גזר דין, ש... שאין לו עוד ילדים, ושיפעול בפורים, אפשר לבטל את כל הגזר דין שיש בעולם. אפילו מה שנחתם בתוות המלך, זה להיות חזקים, כי בפורים יש הערה עצומה, גילוי אלוקות עצום, יש כזה גילוי של רחמים עצומים של בורא העולם. כל הפושט יד נותנים לו, כל מה שאתה מבקש מקבל. אז לכן ממש כל אחד להתחזק. כן? עוד כותב פה, כתוב בתורת אבות, שאם יהודי שמח ומרוצה, בנהגת הבורא עמו, שמחנן אותי, היום התבוננתי, נקודה ש... שדיברתי אתכם, אבל צריכים... ש... עם אור חדש שזכינו היום, כשאדם, אדם צריך, עשה רצונך כרצון, נכון? תחזיר רצון מה שהשם רוצה, נכון? נכון. ואתה צריך לעשות הכל, כל מה שהשם רוצה. אבל בפועל אתה לא מצליח לעשות מה שהשם, מה שאתה רוצה. אז פה הבעיה. כשאדם רואה שבפועל, הוא לא מצליח לעשות מה שבורא העולם רוצה, מה שהוא כן רצה, אז נופל לעצבות. נופל לדיכאון, נופל בחושך. וזה טעות? מה הטעות? הטעות היא ככה. אתה צריך לרצות הכל, כל מה שהשם רוצה. אבל אתה צריך לדעת שבורא העולם ייתן לך רק מה ש... לפי הכלים שלך. רק מה שיש לפי הכלים שלך. בפועל אתה לא תצליח לעשות כל מה שאתה רוצה. רק לפי הכלים שלך. ואז כמה שאתה מאמין בשם שכל מה שעושה אותך זה הכל לטובה ואתה שמח תמיד בהלכך זה נקודה ששמח בהלכו או קליפת המן שזה כל זה לא שווה לי רציתי, לא הלך לי אז הוא עצוב אז כל זה לא שווה לי רציתי אז קודם כל זה שרציתי זה כבר כבר שווה לי כבר שווה לי ולא לא, לא שלא הלך לי, השם נותן לבן אדם לפי הכלים שלו. זה הכלים שיש לך. לכן אדם, כשהוא מקבל את זה באמונה, שזה הכלים ששם נותן לפי הכלים, אז הוא יכול להבין מה הדרגה שלו. כי השם נותן לך רק מה שבדרגה שלך. מה שקורה איתך בפועל, זה הדרגה שלך. וזה הכי טוב שלך. אבל הכי טוב שלך לרגע הזה, אתה יכול לשפר את העתיד על דמה, שתמשיך לרצות, ותעשה את הפעולות הנכונות, תלמד מה שצריך ללמוד, תתפלל מה שצריך להתפלל, עד שתבנה עוד כלים, אז תראה בפעם הבאה, השם תלך יותר, כי כבר בנית עוד כלים, ועדיין אתה, זה לא כמו שרצית, אז מה? אז עוד פעם לא שווה לי, כל זה לא שווה לי, עוד פעם קליפת המן? לא. שמח בהלכך, יודע מראש השם, אתה רוצה, אבל השם נותן לך רק לפי הכלים שלך, לטובתך, לטובתך. תתבונן מה הדרגה שלך ותפעל. הלאה להגביל. אז לכן כמו הוא אומר, בתורת האבות, שאם יהודי שמח ומרוצה בנהגת הבורא עמו, הוא אומר, הוא מרוצה, השם ככה נותן לי, לא נתן לי היום לקום, לא נתן לי היום להצליח, לא נתן לזה. הוא מרוצה, מה שהשם מתנהג איתו. וגם כשכואב לו מאוד, יודע שמקשבוך הוא מתנהג עמו כך,
על איזה טוב ושמח בהנהגתו של השם ברך, אז המידה כנגד מידה, גם כשברוך הוא מקבל אותו איכשהו, איכשהו מתנהג, אפילו שהוא מתנהג לא טוב, מוחל לו על כל עוונותיו. אתה מקבל אותי כמו שאני מתנהג איתך, אני גם מקבל אותך כמו שאתה מתנהג איתי. מוחל לו על כל עוונותיו. חזק, אה? וזה התיקון הגדול ביותר לעניינים שתשובה אינה מועילה להם. וכשאדם זוכה להגיע לדרגה של אמונה, לקבל את הכל לטובה, שאין רע בעולם כלל, הוא מקבל את הכל באהבה, זה מחפה לו את כל העוונות שלו. כשאדם יקבל את הנהגת הבורא בשמחה ורצון. מכאן עניין השמחה, דהי אביני של בסומי, בפוריה, שהיא כתרופת פלא והמתקת כל הדינים. על ידי ריקודים ומחיית כך נמתקים כל הדינים. על ידי ריקודים ומחיית כך נמתקים כל הדינים. על ידי ריקודים ומחיית כך נמתקים כל הדינים. על ידי ריקודים קום היד כף נמתקים כל הדינים. לא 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 איי לא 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 איי לא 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 תקים כל הדינים. לא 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 אופ לא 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 אופ לא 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 אופ לא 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 נמתקים כל הדינים. אתם אוהבים לשיר, אה? בדיחות ושירים. איזה יופי. בכניסה חופשית בלי כסף. תדעו, בסוף השיעור אני גובה מכם כל פעם. אנחנו חכמים, גובים בסוף השיעור. לא. נותנים לכם ליהנות, שיהיה לכם, תשלמו בכיף. נמצא כי בפורים הוא היום היחיד בשנה בו יכול יהודי לשנות את כל הגזרות, אפילו מה שבחינת נחתם בטבעת המלך. ובזה מיוחד פורים מכל המועדים, שבתות וימים טובים, שאין בהם גילוי כזה. אין כזה גילוי אלוקות, אין כזה ממש הארת פנים. כדי איתה ויאמר המלך לאסתר משתה היין, מה השאלה תכף נתן לך ומה בקשת לך תעס? שהמלך שהוא מלכו של העולם אומר לכל יהודי ויהודי, ממש אומר לכל אחד, אפילו מי שהולך, אפילו יהודי שהולך בחשכים בשרים ובסתרים, שאומר לו מה שאלתך נתן לך, מה בקשת לך תעס? משתה היין, הנה יכול לפעול כל מי שלא לתך בקום שלך בזמן שאנחנו עושים את השתייה של היין. וגם אם כל המועדים יהיו בטלים, מהפורים לא יבטלו. שבוכו פתח פתח מיוחד שהאור הגדול הזה יאיר, בכל שנה ושנה ביום הפורים לעדי עד. אצילני, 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 קליפת המן עמלק. אצילני, אצילני, קליפת המן עמלק. בקדשני בקדושת מרדכי ואסתר, בקדשני בקדושת פורים באמת. הצילני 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 ריבת המן המלך. הצילני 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 קליפת המן המלך. בקדשני בקדושת